אז אני מתעסק בהחזקת הציוד הזה. עובד מבוקר עד צהריים כמה שעות, וזה מאפשר לי להתנועע ולהיות גם עם אנשים אחרים, ולראות מה שמתרחש במשק. נולדתי בפסח שני, 1920, תרצ"ד, 2 למאי 1920, כבן 5 במשפחה. אני נולדתי שבוע ימים אחרי שהתרחשה ועידת סן רמו, וחבר הלאומים אישר את הצהרת בלפור. בשביל עם ישראל זו הייתה באה הישועה, קיבלתי את השם יהושע. יצא ככה שהסבא והסבתא מצד האמא החליטו שאני אתחנך אצלם, וזה השפיע מאוד, במיוחד הסבא שהיה אישיות מחנכת, הוא לא הרשה לעשות לביבות או סופגניות. והסבתא התפוצצה, כי היא אהבה לפחות אהבה את הדברים האלה. זה היה בית יחידי שהוא לא הרשה לעשות דברים על שמן, תיגונים. וזה אומר הרבה איך הידע של האדם הזה היה. זו הייתה עיירה קטנה, נידחת, שבה היו 80% יהודים, מוזנחת מאוד, גם בגלל שהיו הרבה יהודים, וגם שזה היה אזור כיבוש רוסי לפני מלחמת העולם הראשונה. בבית הספר, בכיתה ב', איפה שהתחלתי, היינו רק 63 תלמידים בכיתה אחת. והמורה היה לא יהודי ולא פולני, היה אוקראיני. לימד אותנו בכיתה ו' אנטומיה, ועד היום אני זוכר את כל חלקי הגוף הפולנית. אבא עבד תחנת קמח, והיה סדר מופתי בבית. עם אבא הרגשנו מאוד קרוב, מאוד הרצנו אותו, בגלל השקט שלו, בגלל הסבלנות, ובגלל כל האופי שלו. המלחמה פרצה ב1 לספטמבר, וכעבור שבוע הגרמנים כבר היו בעיירה. יצחק ראה מה מתרחש, שעושים סלקציה, הוא במקום שינה את תעודת זהות של האבא ב10 שנים, כאילו שהוא בן 50. והאבא הלך איתנו למחנה. ברחנו ועברנו למחנה אחר, ובסופו של דבר חזרנו לעיירה. הסתתרנו באיזשהו מקום בזה שהצטרך היה להגיש לנו עזרה. מיד למחרת גילה להלשין עלינו, כי הוציאו אותנו לאיזה מגרש לא רחוק מהבית, הוציא את הרובה בכדי לראות לאבא. יצחק ראה את זה, הוא אומר, אוי אבא, נעמד לפני האבא ונפל לראשון. זה
יחס להורים, זה אני מדגיש. היחס שלנו להורים, זה מה שנפל הראשון, ואחר כך ירובה, ואני באותו רגע, היינו 6 אנשים, היו עוד 3 בני דודים. אני באותו רגע ברחתי, כל יתר 5 נהרגו. וזה אני היחידי שברחתי. ידעתי שיש שם אצל איזשהו עיקר באיזשהו מקום יש יהודים. הלכתי לשם, הוא לא הכיר אותי, הוא לקח אותי. אחרי שבוע ימים אמר הוא לא מסוגל. כתבתי מיד מכתב לאח שלי שהוא כבר היה אז חצי שנה במחנה עבודה בקרקוב. רציתי שאח שלי ישמעו אלא שידע מה קרה לנו. לקח אותנו לעיירה הסמוכה, לווג'יסלב ברגל. ומשם לקחנו איזה טנדר, הגעתי לקרקוב, לגטו. יום הלכתי מהגטו להכין את המחנה בפלשוב, שהוא היה על בית הקברות. האח שלי הביא אותו לגטו, מגטו הגיע אליי לאותו מחנה, היינו באותו מחנה, בפלשוב. ואחר כך, מפלשוב לקחו אותו למחנה לשבניה, ושם חיסלו אותם. חיסלו את כל היהודים, השאירו רק 80 איש, ואותו השאירו. שבאו להגיד לי ששמואל נשאר בחיים, שהחזירו אותו לפלשוב, היה משהו שנס. הם היו השרידים של המשפחה, בנוסף לאח אחד שכבר היה בארץ ישראל. הוא הגיע ארצה ב-35, עם דוד החליט לעבור לצד הרוסי, הוא לא רוצה להישאר. לצערי, הוא מיד, אני חושב, ביום הראשון שההרצאה של ברברוסה, ודאי תפסו אותו כי זה היה קרוב. תמיד התמחה בחקירת תנ"ך. היה לו תמיד תנ"ך עם הרבה הערות. ובתחנת הרכבת, כשנפחדתי ממנו, נתן לי את התנ"ך ואמר לי, תשמור עליו. ושמרתי על זה כל הזמן במחנות ריכוז עד שהגעתי למטהאוזן. מטהאוזן התפשט, הפשיטו אותנו, נשארנו ערומים ויחפים, והתנ"ך הזה בוודאי מונח שם. הייתי מכיר אותו מרחוק. והאח הרביעי היה אהרון. הוא היה יליד 16. הוא היה אדם מאוד מוכשר. אחרי שגמר בית ספר יסודי, למד בתיכון בעיירה הסמוכה. כשהתייצב לצבא, קיבל במקום פטור. לפי החוק הוא צריך לקבל מיד קצונה. מתוך זה שהוא היה יהודי, לא קיבלו אותו. כל פעם שאני נמצא באיזה זה, עכשיו בזמן האחרון, כשהנכד שלי היה בגמר קורס קצינים, אני מאוד מתרגש ונזכר על האח הזה. בסופו של דבר אני לא נשאר בחיים גם שמה. המסקנה, שני האחים האלה שברחו לרוסיה, שעשו משהו, בסופו של דבר לא נשארו. ואני והאח שהיינו פסיביים, ועברנו כאן 7 מדורי גיהנום, זה יד הגורל. אחד הדברים שמאפיינים את שני האחים זה הכושר, או יותר נכון סף כאב אינסופי. לא זכיתי ליותר מדי סיפורים על התקופה ההיא, אבל מדי פעם פגישה עם אדם שאני מכיר שסיפר שהוא חזר מסיור בפולין והוא ראה את שבילי המצבות שנמצאות שם, ויהושע מחייך ואומר, המצבות האלה היו על הכתפיים שלי.
הצטרכנו ללכת למחצבה, לרדת איזה 150 או 180 מדרגות על חצץ כזה, מעולם לא הלכתי יחף. היה כאילו הולכים על סיכות כל הזמן, ולבחור אבן גדולה ולהביא אותה איזה קילומטרים לבנות כביש. כדי להעסיק, הייתה סתם עבודה כדי להעסיק אותנו. ותמיד בכל פעם שהלכנו ירו במישהו, מי שפיגר או מי שלקח אבן שהייתה נראית לא מספיק גדולה, נורה במקום. הכל השתנה לקראת סוף ינואר 45. התחילו הפצצות קשות מצד האמריקאים, קיצצו בצורה דרסטית את המנות אוכל. המצב היה גרוע מבחינת התזונה, ואנשים התחילו למות. גם אני חליתי, באיזשהו יום ראיתי שאני לא מחזיק מעמד, אני לא יכולה יותר ללכת, התנפחתי כולי. רגל הייתה נפוחה לגמרי, הבנתי שיש לי, כבר הכרנו את השמות, פלגמונה. האח שלי המשיך שמה, היה בבלוק שלי, והמזכיר בבלוק אמר לו שהלילה גומרים איתי. אז אני אומר, מה אני יכול לעשות? אני לא יכול לצאת מכאן, כמו שרק הלך, ומיד התחילה הסלקציה. אני יחידי שידעתי מה הסלקציה הזאת אומרת. העבירו אותנו לבלוק השני שפינו אותו. ברגע שסגרו את החלונות מבחוץ, אנשים הבינו מה כאן עומד להתרחש. התחילו יללות, בכי, מי שלא ראה את זה לא יכול להבין מה זה. הבכי נגמר, נרדמנו. אני איכשהו, נזכרתי לפני שהולכים לישון, יש קריאת שמע על המיטה. העיר אותנו הרופא הפולני, והוא אומר, התחיל ככה, מי שלא האמין באלוהים, צריך מעכשיו להאמין באלוהים. כך, אלה היו המילים הראשונות. אמורים היו לחסל אתכם, כולכם, בזריקת בנזין. כמה דקות לפני כן הגיע זה מהמפלגה בלינץ, פחדו שהטנקים הרוסים הם קרובים, שנסבול מזה, ביקשו לא לעשות את זה, ולא עשו את זה. שוכב על ידי אחד פולני, ואומר, המלחמה עוד לא נגמרת. המלחמה תיגמר רק ב5 למאי. מדוע ל5 למאי? כי ב5 למאי יש לי יום הולדת. וכך היה.